והדרך מבלבלת והלילות קשים ומלאכים פולים פולים שומעים אותנו צוחים בוכים מה שאנחנו אחד לבד השני קרוב בתוך תוכם מבקשים רק לאהוב ועמוק עמוק כמאוף ציפור משם נולדת תקווה מהקרבה ומלאכים עולים עולים שומעים אותנו צוחקים מוחים מה שאנחנו אחד לאחד בן כמה אתה? שלוש. איך קוראים לאמא שלך? רותית. ולאבא שלך? דאה. כן, ואיך קוראים לאח שלך דדול? על הארץ שלך. בסך. ולאחותך? גאי, גאי. עדי. ועוד אחותך? ובי. יפה. ולסבתא? איך קוראים לסבתא? סבתא. וי? שכה. כה. שכה. כה. ומלאכים עולים עולים